הגיע אליי מכתב מאוד מרגש. אומייגאד! זהו, נפרדנו, ניקיטה עזב את הבית. אבא שלי יביא לי. אז היינו בים בבוקר, היה מאוד כיף, האמת שמלא זמן שלא הייתי בים. כמה זמן? אתה כל הזמן הולך לגלוש, עניינים, הוא והים בסטיז. פה ושם, לא הייתי מגדיר יותר מדי. אני רוצה להכין עכשיו משהו. מה זה הסאונד הזה? אני שומעת כאילו ארי פוטר. אתה גם שמעת את זה? זה בטיקטוק. יואו, אני חשבתי שזה בראש שלי הסאונד הזה. אני כזה, אמא, נכנסתי להארי פוטר? וואי, תמיד שאני שומעת סאונדים בטיקטוק, זה כאילו כזה, רגע, אני שומעת את זה בראש או שזה במציאות? מרוב שאני כל הזמן שומעת את הסאונדים. אתה שומע שיר מוכר ואתה כבר יודע שזה מהטיקטוק. אז אני רוצה להכין עכשיו משהו שלא יצא לי להכין, ויש לי כאן ערכה כזאת של מאצ'ה. אבקת המאצ'ה היא תה ירוק יפני מסורתי המורכב מהלטת טריים העוברים תחינה עדינה ואיכותית. תוכלו להכין תה לטה מוכר, גלידה, מה? גלידה, אומייגאד, מגניב. עוגות ועוד, אפילו עוגה, וואי איזה מגניב, אפשר גם להכין עם זה עוגיות? טוב, אני תמיד חשבתי שרק שותים את זה. ויש לי כאן את הערכה שאני מתה כבר לנסות אותה. אופס. רשום לי כאן בחוברת הזאת, גם על הכלים המסורתיים שצריך להשתמש איתם. אז יש כאן את המקציף תה, שהוא נראה סופר מוזר, משמש ליצור מרקם אחיד של המים והמאצ'ה. יש כאן גם קערה קטנה, שבעצם איתה מערבבים את המאצ'ה עם המים. ויש כאן כפית, שנראית מאוד מוזר. והיא משמשת לכפית מדידה להכנת כוס המשקה. ואני רואה שגם יש לי כאן איך מכינים את המשקה, איך מכינים... מכינים את הגלידה, כדורי אנרגיה. מה? אפשר להכין פנקקים אפילו. אני באלם. אוי, אבל זה לא נראה טוב. יש כאן מישהו שאוהב מאצ'ה? כי אני בפעם הראשונה שטעמתי את זה, קניתי בקבוק של מאצ'ה, זה היה קר, ולא אהבתי על זה. ואז בפעם השנייה ששתיתי את זה, אז אני זוכרת שאמא אביטל הביאה לי לשתות מאצ'ה מאיזשהו דוכן בתל אביב, וזה היה כזה ממש כמו מילק שכזה, ואימא לזה היה כל כך טעים. וואי, יש לזה ריח חזק של סלמון. הנה האבקה מרנינת חושים שלנו. אני יודעת שמאצ'ה נהיה טרנדי בשנה האחרונה, ופתאום מלא אנשים שותים את זה. אני מקווה שאני אכין את זה טוב ושאני באמת אוהב את זה. אני אישית מעדיפה שוקו או קפה. מה אתם מעדיפים? שוקו, קפה או מאצ'ה? או תה, רגיל. סורי, אני לא יכולה לבחור בין שוקו לקפה. זה כמו לבחור בין אמא לאבא, אז... עכשיו הגזמתי, אבל מה אני אעשה? הבאתי כוס שקופה. שלב ראשון, כפית אחת של מאצ'ה. אני לא יודעת איך משתמשים בכפית המוזרה הזאת. לא נראה לי אני עושה את זה נכון. אני אקח כפית רגילה. אני לא יודעת אם אני שמה יותר מדי. פליז שזה יצא לי טוב. להוסיף 50 מיל מים רותחים. יש לי כאן כוס מדידה. ואני אמלא את זה עד לכאן. סטופ כדור הארץ! בוא נראה מי יודע מי אומרת את המשפט המוכר הזה ומאיזו סדרה. רמז, הסדרה הכי טובה שנוצרה בישראל אי פעם. פשוט תשפוך את זה. הופה. איזו מגניבה הקערה הזאת. אני לא יכולה להרגיש שזה רותח כי יש את ה... יש כאן עוד שכבה. אומייגאד. מה שאני צריכה לעשות עכשיו זה לערבב את זה היטב עד שאני מקבלת מרקם אחיד. שנייה, איך מערבבים? ככה? אני חשבתי צריך לעשות ככה, אבל לא, זה לא מערבב לי ככה. או ככה צריך? נראה לי אני עושה כאן משהו לא נכון. וואי, פליז שלא יהיה לי כאן פדיחה. רשום כאן שאפשר גם להוסיף ממתיק, כי המאצ'ה בכלל לא מתוקה. אז אני חושבת שאני אוסיף כפית סוכר.
לפעמים כשאני מתפרעת אז שתיים גם, אבל לא רצוי, אבל כן מצוי במקרה שלי. אופסי, לכלכתי כאן. איך אפשר לדעת שהייתי במטבח? עם מלוכלך. כן, תמיד אני מבריקה עם החרוזים שלי. טוב, בינתיים, עם הדבר החמוד הקטן הזה שזז כמו... לא יודעת מה. אגב, זה משיין. זה מקציף חשמלי, אז אני מתה לנסות את החלב הזה של אלפרו. מלא אמרו שזה מזכיר חלב אמיתי. יותר ממשקה שקדים וסויה ושיבולת שועל וכל זה. צריך לשקשק לפני. שיקי שיקי יא יא דה דה. אולי בוקו שעדבר... סתם, אני לא מכירה את המילים. אני סתם חרטטתי. יצא לכם לטעום את זה? זה לא בצבע של חלב? כאילו, אולי טיפה? בבקשה. זה לא בטעם חלב. באמת? לא, לא. זה מזכיר טיפה חלב? זה יותר מזכיר שיבולת שועל? יש לזה טעם לוואי של חלב. המקציף החשמלי הזה ממש גרוע. הוא מקציף ממש... לאט וחלש, לא מומלץ. אני אוהבת לשתות את זה עם קרח. שופכים קודם את החלב, בסוף צריך להוסיף את המצ'ה שלנו ו... הופה, ולערבב. אני חייבת להגיד שמשקאות ירוקים לא מפתים אותי. זה נראה כמו איזה משקה בריאות שיש בפנים כל מיני ירקות ירוקים. לחיים, מבחן הטעימה עכשיו. קשה לי עם הריח, זה ריח חזק של דג מת. מ-1 עד 10 אני מדרגת את זה 5.5. בוא נראה מה ניקיטה יחשוב על זה. היוש, אתה מוזמן לטעום רק את האמת. סבבה. אני לא מת על כזה. אני גם. מ-1 עד 10? 4. וואו, יותר נמוך משלי. אבל כשטעמתי בסטארבקס גם לא אהבתי. וואי, אני חייבת לטעום. מוצ'ה, אני שותיתי אז. מוצ'ה? לא, קוראים לזה מצ'ה. מצ'ה? מוצ'ה, יאללה, מעכשיו מוצ'ה. אז הגיע אליי מכתב מאוד מרגש, שהאמת שחיכיתי לו הרבה זמן. האמת שהרבה מכם אמרתם לי שאני אמורה לקבל את זה. בואו נראה אם תצליחו לנחש מה זה. רמז זה קשור לשיער. טן טן טן. אז קיבלתי מכתב מזיכרון מנחם. מי שכבר תרם שיער בעבר, אז בטח יודע מה יש כאן. וזאת פעם ראשונה שאני מקבלת את זה. אני מתרגשת. אומייגאד. אחותי האל אמרה לי שאני אקבל את זה, היא בעבר תרמה שיער. יש כאן סוג של מגזין כזה, של זיכרון מנחם, על כל מיני אירועים שהם עשו. אפשר להתנדב אליהם, למי שרוצה. האמת שהייתי בכמה אירועים של גדולים מהחיים. כאן כל הפאות שעושים לחולי סרטן מהשיער שאנשים תורמים. אומייגאד, אני לא מאמינה שמישהו עכשיו עם השיער שלי. זה אני לגמרי הולכת לשמור. אז יש כאן תעודת הוקרה. מוענקת בזאת למיכל מצוב על הנתינה האנושית הנפלאה לפרויקט של תרומת שיער עבור פאות לחולות סרטן ועל היותכם שותפים באושרם. בבקשה. מגניב. רוצה גם לתרום שיער? אתה לא יכול. הלוואי ויתרמו לי שיער, אני עוד שנייה אהיה קרח. לא נורא, יפה לך ככה. תודה. יפה לך ככה. תודה. וואי, אתה זוכר את התקופה שהיית קרח? בצבא? כן. גם בפנימיה. היה לך יפה. ביי ביי. קיש, לך מפה. זהו, נפרדנו, ניקיטה עזב את הבית. סתם, הוא הלך לחבר. אם אתם רוצים לקרוא את המכתב שהם כתבו, מוזמנים לעצור את הסרטון ולקרוא את מה שכתוב כאן. באמת סופר מרגש. אני לא מצטערת שאני חופרת על זה, כי אני באמת חושבת שזה כל כך חשוב, ובהזדמנות זאת אני באמת רוצה להמשיך לעודד אתכם. ללכת לתרום שיער, אם אתם יכולים. אחרי הוולוג שהראיתי לכם שאני תורמת את השיער שלי, אני קיבלתי כל כך הרבה תגובות מדהימות, גם מכאלה שתרמו שיער וגם מכאלה שרוצים לתרום שיער בגלל שהם ראו את זה שאני תורמת, ואתם לא מבינים איך זה ריגש אותי. אני אמרתי, וואו, אשכרה יש לי כוח להשפיע ברמה כזאת, כי באמת יש כל כך הרבה אנשים שיעריכו את זה, שהם חולים בסרטן ואין להם שיער. זה שאתם מביאים להם את השיער, זה יחזיר להם את הביטחון העצמי שירד להם בעקבות הטיפולים הכימותרפיים. יש כאלה שחושבים שזה רק שיער, אבל ממש לא. אני יכולה להגיד לכם שלי שיער נותן ביטחון עצמי, ויש כאלה ששיער בשבילהן זה
זה סימן מאוד חשוב לנשיות שלהן, כל אחד ומה ששיער בשבילו. אני באמת מבטיחה לכם שהשינוי הקטן הזה יוביל בסופו של דבר לשינוי גדול בחיים של בן אדם אחר, ולא יודעת, זה תמיד כיף להיות בצד הנותן. אז אם אתם חוששים, אל תדאגו, בסופו של דבר השיער צומח, וגם אם זה לא יצמח לאורך שהיה לכם לפני, בעיניי זה שווה את זה. וזהו, אני מקווה שאני מצליחה לעודד כאן עוד אנשים לתרום, ואם לא שיער, אז אפשר גם להתנדב בכל מיני אירועים. הרבה מכם שלחתם לי גם תמונות שתרמתם את השיער, גם בעקבות הוולוג, גם לפני הוולוג. אני אשמח שתתייגו אותי, ואם אתם רוצים אני גם מעלה את זה לסטורי שלי באינסטגרם. אלו הרגעים בחיים שאני מבינה שאני עושה כאן משהו טוב, וכן, אני מרימה לעצמי ברמות, אבל אני כאילו נופל לי הסימון שאני עושה כאן שינוי, וזה בדיוק מה שרציתי לעשות כשהגעתי לכל הרשת. רציתי להשפיע, ואני מרגישה שאני עושה את זה, וברור שזה כיף לעשות סרטונים כיפים ומצחיקים, אבל הרבה יותר כיף לדעת שנתת השראה למישהו, שגרמת למישהו לחייך, שזה נשמע קיצ'י ברמות, אבל זאת המטרה שלי, זה למה אני עושה את מה שאני עושה, וגם כי אני אוהבת לצלם ולערוך, וגם כי אני רוצה שכשאתם תיכנסו לסרטון שלי, תיכנסו בכוונה של בא לי לראות משהו כיפי, שיעביר לי את הזמן, אבל גם בא לי לראות משהו שייתן לי השראה, שישפיע עליי לטובה, יגרום לי לקום ולעשות משהו. מדבר אחד לדבר אחר, גם מאוד מרגש, שאבא שלי יביא לי. יש לי כאן מצלמה חדשה, לא באמת חדשה, אבל בשבילי עכשיו היא חדשה, כי הרבה זמן לא השתמשתי בה. זה הולך לעלות לי נוסטלגיה מטורפת עכשיו. מי שצופה בסרטונים שלי, עוד בערוץ הראשי שלי, כשרק פתחתי את הערוץ, בטח זוכר את המצלמה הזאת. זאת המצלמה הראשונה שצילמתי איתה אי פעם. זה נראה גם ישן כזה, כי היום אנשים פחות מצלמים עם כאלה. זה של סוני, היום אני מצלמת עם קנון. זה נפתח כזה ככה, כמו שפעם היינו מצלמים במצלמות כאלה. אומייגד, זה נדלק! יו, אומייגד, אני זוכרת את הסאונד הזה. יו, זה נראה כל כך עתיק! הצילום של זה! ככה זה נראה בווידאו. העדשה של זה סופר מקרבת, גם אם אני ממש מרחיקה. וגם הצבעים ממש כאילו עתיקים. מקרב ממש בטירוף. אומייגד, ממש לעין שלה. וזה מזכיר לי נשכחות המצלמה הזאת, ואשכרה היא כמו חדשה, לא נהרסה. אם אתם מכירים את היוטיוברית אמה צ'מברליין, מפורסמת ברמות, כאילו אם אתם לא מכירים אתם חייבים להכיר, אז לאחרונה היא מצלמת את הוולוגים שלה עם מצלמה בדיוק כזאת. פשוט החזירה את זה לאופנה. פעם היינו מצלמים עם כאלה, ועכשיו כבר לא. עכשיו אנחנו מצלמים עם, אתם יודעים, הקנון G7X, או עם ה-M50 שנראית ככה. איך שהיא מצלמת את זה עם המצלמה הזאת, זה נותן לזה וייב מדהים. ואז אמרתי, אומייגד, אם אמה עושה את זה, גם אני חייבת לעשות את זה. אז אני מעתיקה ממנה, סתם לא. אבל אם תרצו שאני אצלם עם זה איזשהו ולוג, אז תכתבו לי, ואם אני אראה שבאמת יש מלא תגובות שמבקשות את זה, אז אני באמת אעשה לכם. זה ממש מזכיר לי אותי של פעם, את מיכל מצוב של 2013. בא לי לחזור ליוטיוב של פעם, אבל מצד שני גם לא בא לי. מה שהיה היה. והנה המטען של המצלמה, שלא נראה לי זה מרגש אתכם. יאללה, בוא נמשיך את היום שעוד שנייה נגמר, למה רוב היום היינו בים. מרחנו קרם הגנה, אל תדאגו. הצלחתי לסיים את המאצ'ה. גם אם אני לא אוהבת משהו, אני חייבת לסיים את זה, כי ככה חינכו אותי כל הזמן לסיים מהצלחת. אם אושיב את רואה את זה, אל תדאגי, זה לא הלך לפח. אם אתם נהנים מהוולוג, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את ה... פעמון, לתת לייק. אם הגעתם עד לכאן תגיבו רופא טוב. אנחנו בדיוק קוראים עכשיו הרופא הטוב בנטפליקס. וואלה, אחלה סדרה. אל תשכחו לחייך. תנסה לחייך. ושיהיה לכם יום נפלא. בדיוק. ביוש. ביי. ביי נשמות כפרות עליכם.